אתם מאזינים להסכתי השלטון, ערוץ הפודקאסטים של אולפן אש, מבית התנועה לאיכות השלטון. שלום לכל המאזינים והמאזינות, אני עורך הדין אריאל ברזילי, ראש האגף הכלכלי בתנועה לאיכות השלטון, ואתם מקשיבים לרגע כלכלי, פודקאסט בנושא כלכלה ושלטון מבית אולפן אש של התנועה לאיכות השלטון. יש אנשים שברגע שאומרים כלכלה או כל משהו שקשור לתחום הזה, ישר מתחילות לעצם להם העיניים, וגם אני הייתי פעם כזה. עד שהבנתי שזה הכוח שמסביר איך בעצם העולם שלנו עובד. איך גלגלי השיניים שאף אחד לא רואה זזים ומניעים אותנו. ובשביל זה אנחנו כאן. בכל פרק ננסה לפשט ולהסביר נושא כלכלי מורכב שמשפיע על חיינו כאזרחים, כחברה וכמדינה. נושאים שהתנועה לאיחוד השלטון מנסה לייעל ולשפר אותם על ידי עבודת משפט וקידום מדיניות. בכל פרק אני אארח כאן אדם בעל ידע רחב בנושא ויחד ננסה להיכנס איתכם לעולם הכלכלי המשפיע עלינו בכל רבדי החיים. היום לכבוד הפרק הראשון נעסוק באחד הנושאים הכי אקטואליים ומקוממים בכל מה שקשור בתכנון הכלכלי של המדינה ובפוליטיקה של המדיניות הכלכלית, הכספים הקואליציוניים. יחד איתי היום חבר הכנסת ולדימיר בליאק, חבר כנסת מטעם מפלגת יש עתיד ומרכז האופוזיציה בוועדת הכספים. יחד נדבר על כספים קואליציוניים, ננסה להבין מה זה בכלל. מה יכולה להיות הבעיה עם זה, והאם יכול להיות לזה פתרון? <מח> אז uh, עוד פעם, שלום חבר הכנסת <מח> בליאק. <מח> uh, בוא, רגע... בוא רגע נצלול uh, ישר פנימה, אל העולם הזה של כספים קואליציוניים. Uh, כשאני מנסה להסביר מה זה כספים קואליציוניים, אני אומר שבשונה מתקציב שהוא נבנה מלמטה, למעלה, כלומר דרגי השטח המקצועיים שבוחנים מה הצרכים האמיתיים, ואחרי זה מתקצבים אותם, כספים קואליציוניים עובדים הפוך, שזה איזשהו אה, מפגש פוליטי בין שר האוצר לבין איזשהו פוליטיקאי, ח"כ, שר, שהם מחליטים להקצות כספים, ואחר כך צריך מזה לבנות עבור מה הכספים האלה משמשים. אז מה זה כספים קואליציוניים? זה בעצם כסף... חד פעמי, להבדיל מהכספים שנכנסים כל שנה לבסיס התקציב, רוב הכסף הזה רץ משנה לשנה, כי מדובר בצרכים אמיתיים של משרדי ממשלה, של, של מגזרים מסוימים, של האינטרס הציבורי. כאן מדובר בסכומים שהם פוליטיים, ש, ש, שמתוקצבים במסגרת המשא ומתן לקראת אישור התקציב. ובעצם מדובר בכסף שהוא חד פעמי, הוא כמובן חייב לקבל את כל האישורים המשפטיים, הוא חייב להיכנס לתקנות של, לתקנות של משרד, משרד האוצר, הכל במסגרת ה... ההסכמות של ניהול תקין וחוות דעת משפטיות, אבל הוא לא עובר משנה לשנה. כלומר, אם, אם במסגרת התקציב של 2024, לצורך העניין, חבר כנסת מהקואליציה מקבל עשרה מיליון שקלים, זה לא אומר שהפרויקט הזה יימשך גם בשנה הבאה. ויש עם זה כמובן הרבה מאוד בעיות לאורך השנים. כספים קואליציוניים הם מפגש פוליטי בו כספים מועברים למטרות שחבר או חברת כנסת דרשו בתמורה לתמיכתם בתקציב. הכספים הקואליציוניים מועברים כחלק מההסכמים הקואליציוניים למטרות שהוגדרו בנוסף לתקציב המשרדים ואינם נכנסים לבסיס התקציב. מה באמת, מה, מהן הבעיות בל... שעולות מהתחום הזה? קודם כל, בדרך כלל, לצערי, אני אומר, מכיוון שברוב התקופה מדובר בממשלות מסוימות, בממשלות נתניהו, אז, אז זה משקף בעיקר הצרכים הסקטוריאליים של השותפים שלו. ומתקציב לתקציב, אם אנחנו נסתכל... לאורך השנים, פעם אני זוכר עוד לא הייתי בכנסת, בכנסת העשרים לדעתי, אורן חזן קיבל חמישה מיליון שקלים ומיקי זוהר קיבל עשרה מיליון שקלים והיה המון רעש סביב זה. עכשיו זה כסף קטן, עכשיו, עכשיו אנשים, אנשים חושבים בגדול, זה כבר נראה מצחיק אחרי שמונה או שמונה או שבע שנים. זה כסף סקטוריאלי, זה כסף פוליטי שמשקף נניח בצד של חברי הליכוד מסתכלים על הפריימריס הבאים ודואגים לאותו מחוז או לאותה קבוצת לחץ שמתפקדים באים ממנה או לצורך העניין המפלגות החרדיות שכמובן מדובר בבחורי ישיבות או בתקציבים לחינוך, לחינוך החרדי אז קודם כל זה סקטוריאלי. מכיוון שזה חד פעמי אני יכול על לחשוב על הדוגמה שלי, ואנחנו נדבר על זה, אני מתנגד באופן עקרוני לכספים קואליציוניים, אגב גם בממשלה שלנו, בממשלת השינוי, התנגדתי, התנגדתי בפומבי. זה היה סכום קטן, שני מיליארד שקלים בסך הכל. אני זוכר שקיבלתי מיליון שקל מהמשרד לשוויון חברתי לתרגום, לראשונה, לתרגום אתר של כל זכות לשפה הרוסית. מיליון שקלים שהסתיימו בסוף 2023. עכשיו, זה הספיק לתרגום של חלק מסוים מהאתר, אבל גם צריך, צריך גם להמשיך וגם לתחזק. ועכשיו הכסף נגמר, והממשלה החדשה, כנראה לא, לא מעוניינת לטפל בעולים שיש להם קשיים עם השפה מחבר העמים כי הם מצביעים כנראה למפלגות אחרות, לא למפלגות של הקואליציה, והתקציב הזה הופסק. אני מנסה עכשיו לפתור את הבעיה. אבל הפרויקט, הפרויקט נעצר, וזו רק דוגמה אחת שהיא ממש קטנה, ויש הרבה מאוד פרויקטים שגם אם כסף קואליציוני משמש למשהו טוב, ואין הרבה דברים כאלה, כן, לא צריך לומר את האמת, ברגע שהממשלה מתחלפת והכסף נגמר, או שר אוצר מתחלף, הפרויקטים נעצרים והכול נהרס. אז בעצם כשאתה אומר כספים קואליציוניים הם רעים לצורך העניין, mm -hmm. הם לא טובים, אתה יכול גם להגיד יש כספים קואליציוניים שהם כן טובים. אז בסופו של דבר זה שהיא נקודת השקפה, לא? אם אני בעד ממשלה מסוימת, ואז הכספים האלה מגיעים עבור המטרות שאני מאמין, אז זה בסדר. אבל אם אני מהצד השני, אז בעיניי זה לא בסדר, ובדיוק הפוך. היה אז את הדוגמה, היא, אם היה את הכסף אה, לחתולים אה, עזובים, אם אני זוכר נכון, אה, בממשלה שלכם לפני אה, שנתיים. שישה מיליון שקלים, כן. כן, שישה מיליון שקלים, שאז באו המפלגות החרדיות ואמרו על הכסף הזה אפשר היה לתת את זה לאברכים או זאת אומרת זה בסוף איזושהי נקודת השקפה אז לא זה, זה, זה בסך הכל סובייקטיבי? רק צריך להגיד לעשות קצת סדר במספרים כן הם מזכירים הרבה את השישה מיליון שקלים של חברת הכנסת יסמין פרידמן מיש מי עתיד הכסף הזה הוא ממשיך בבסיס התקציב של משרד החקלאות זה פשוט הייתה איזושהי תוספת על הסכום הזה, ובאופן כללי, אם בממשלה שלנו היה מדובר בשני מיליארד שקלים, הכספים הקואליציוניים בממשלה הזאת מדובר בארבע עשר מיליארד שקלים. כלומר, צריך לעשות גם סדר במספרים. אבל אני חושב שהכספים הקואליציוניים זה רע באופן עקרוני. אני גם יכול להגיד לכם, אומרים לי את זה הרבה, גם בממשלה שלכם היו כספים קואליציוניים וחילקתם. אגב, מי שקיבל את מרבית הכספים הקואליציוניים בממשלה שלנו, בסוף... פירקו את הממשלה, כן, אנשים ש... שגרפו את מר... מרבט מרב הכספים הקבוצה לציונים, לקחו את הכסף ופירקו את הממשלה. אבל אני חושב שיש עם זה בעיה עקרונית. בסוף מדובר בכספי ציבור, בכספי המיסים שלה. אם הכסף הזה משרת מטרה אמיתית, אז צריך להכניס אותו לבסיס התקציב. אין צורך במשחקים הפוליטיים כדי לקנות תמיכה בתקציב של חבר כנסת כזה או אחר. אם צריך לתרגם את האתר כל זכות לשפה הרוסית, צריך לתרגם אותו לשפה הרוסית ולהכניס את הכסף לבסיס התקציב. אם צריך עוד ניידוד שיטור עירוני, אז צריך להכניס את זה לבסיס התקציב של המשרד לביטחון הלאומי. אם אנחנו כמדינה מחליטה ליישם את אופק חדש בחינוך החרדי הפרטי כן, אם, אם אנחנו מחליטים ללכת על האסון הזה, כן, על הממלכתי שלנו וליישם אופק חדש בחינוך החרדי הפרטי. אז תכניסו את זה לבסיס התקציב, צריך להפסיק עם המשחקים האלה. כי בסופו של דבר זה, זה משחית את מערכת הפוליטית. כל הסחר מכר הזה בימים, בלילות, לפני אישור התקציב, זה לא תקין. אז זה לא צריך להיות, ואני גם יכול להניח בזהירות שאם בממשלה הקודמת ליש עתיד לא היו 17 מנדטים או 30 או 35 מנדטים, אני מכיר את העמדה של היו"ר המפלגה שלנו, אז היינו מוותרים על הכספים הקריטים. אוקיי, נגעת בזה בכמה פעמים, אבל אתה יכול לעשות איזשהו סדר להגיד בעצם מה היו פעם הכספים הקואליציוניים? כמה הם היום? לאיזה מקומות זה מגיע ל... לשל... שאתה חושב שזה לא צריך להגיע וזה פוגע בעצם במנועי הצמיחה של מדינת ישראל? אם להסתכל לאורך התקופה, עד כמה, עד כמה שאני זוכר, אני, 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 אני ב-20-25 השנים האחרונות, בכל תקציב זה תמיד נע בין 2 ל-3 מיליארד שקלים, לפעמים אחת 1.5, לא, לא יותר. אלה מספרים שאני מכיר ואני זוכר כי פעם בדקתי את זה. הממשלה הזאת באמת היא שברה את כל את כל המסכמות ואת כל הגבולות, 14 מיליארד שקלים, אני לא זוכר את הדבר הזה כבר, אני מדבר על זה שגם בעת המלחמה הם, הם כמעט ולא מוותרים על הסכומים האדירים האלה אז פעם, כמו שאמרתי, פעם אורד חזן קיבל חמישה ומיקי זוהר קיבל עשרה ומישהו קיבל ארבעים, היו סכומים קטנים שבסוף היה מסתכם באחד וחצי, שניים מיליארד שקלים, שאני חלילה לא, לא מזלזל בזה, כן, אבל זה לא, זה לא מה שקורה עכשיו. אני חושב שמה שקרה בממשלה הזאת זה, זה באמת, זה מצב מאוד מאוד חמור. כי סכומים אדירים אה, הולכים על, אה, על הדברים שבאופן ישיר פוגעים בצמיחה. אה, אני יכול לתת לכם דוגמה, השבוע היה דיון בכנסת אה, רגע לפני אישור התקציב אה, אה, בוועדת המדע על, על הקיצוץ אה, במכון וולקני. מכון וולקני שזה נכס לאומי, מכון וולקני לחקלאות, אני באמת, אני פחות מבין במחקר החקלאי, אבל, אבל קראתי לתרומה האדירה שלו. 175 חוקרים, 700 מחקרים פעילים, הכל נעצר כרגע בגלל הקיצוץ של 67 מיליון שקלים. ולמרות שראש הממשלה אמר שיש כסף לכולם, אז אין כסף לכולם, למדנו את זה בחודשים האחרונים וגם לפני כן. ונתתי דוגמה בוועדה שלצד הקיצוץ בכספים, בתקציב של מכון וולקני יש 98 שקלים במשרדה של אורית סטרוק, כספים קואליציוניים לזהות יהודית. כלומר זה בסוף עניין של סדרי עדיפויות. כשמקצים את הכספים הקואליציוניים לצרכים הסקטוריאליים של מפלגות מסוימות, בסוף זה בא על חשבון משהו אחר. על חשבון ההייטק, על חשבון הקטנים, על חשבון המפונים, על חשבון המילואימניקים, על חשבון אנשי זה בא על חשבון המשהו, כן? ובדרך כלל, מכיוון שמדובר במפלגות מסוימות שלרוב של... רעבות על הכספים האלה, זה בהחלט בא על חשבון הצ... הצמיחה, על חשבון התשתיות. הכספים הקואליציוניים של השנה נעמדים במשהו בערך כמו שבעה וחצי או שמונה מיליארד שקלים, כספים קואליציוניים? זה היה 14, כמעט 14 מיליארד שקלים ל-23, 24, החלק של 24 זה 7.9, מתוך זה הם, הם ויתרו לכאורה... על שתיים וחצי, אז אנחנו מדברים בערך על חמישה וחצי מיליארד שקלים. אז חמישה וחצי מיליארד שקלים מתוך תקציב מדינה עכשיו מתוקן זה חמש מאות שמונים ושניים מיליארד ארבע, שקלים. כן. ארבע זה <laughs> אחוז, פחות או יותר, בכסף. אז <coughs> סמוטריץ', כשהוא <coughs> אומר, תקשיבו, זה כסף קטן, אז זה, זה נשמע כמו כסף קטן. זה נשמע לכאורה כמו כסף קטן, וזה לא כסף קטן, אז זה כסף גדול. נתתי את דוגמה של מכון וולקני, 67 מיליון שקלים. היה ניסיון לקצץ בסיוע לשכר דירה לגמלאים הכי עניים, ודובר שם על 20 מיליון שקלים. הקיצוץ בסל התרופות, 108 מיליון שקלים. קיצוץ בערך של 100 מיליון שקל בחינוך המומלכתי. כל זה ביחד לא מגיע לסכומים האלה. העלאת מע"מ, העלאת מע"מ שתיכנס לתוקף מ-1 בינואר 2025 זה לשנה 7.2 מיליארד שקלים. אז במקרה זה יסתדר לי, אם אנחנו לוקחים 5.5 מיליארד שקלים מהכספים הקואליציוניים וסוגרים עשרה משרדים מיותרים שזה בערך מיליארד וחצי 1.8, אנחנו מגיעים ל-7.2, 7.3 חברים, לא צריך להעלות את המע"מ, לא צריך להעלות את המע"מ, זה המשמעות של הדבר הזה. אני אגיד לך יותר מזה הרי Uh, לפני, uh, לפני שבוע-שבועיים הגיע שבוע, לוועדת כספים ראש אגף התקציבים, uh, רגע לפני העברת uh, התקציב למליאה, וממש התעקש להקריא מכתב לפרוטוקול, אולי לקראת ועדת חקירה עתידית, עוד אחת, התרס... על התרסקות המשק, והוא דיבר, ממש התחנן לח... לחברי הכנסת לאשר שורה של צע... צעדים שגפני מסרב לאשר בגלל הכספים הקואליציוניים שלא מיישרים לו על החינוך החרדי שלו, אז הוא סגר את הוועדה, בלעה את המפתח, הלך הביתה. Uh, ממש התחנן לאשר צעדים שהתחייבנו מול, מול סוכנויות הדירוג בעיקר, מול קרן המטבע העולמית, כדי, כדי שלא ימשיכו להוריד לנו את הדירוג. בסך הכל הצעדים האלה, אנחנו מדברים על 6.6 מיליארד שקל, כלומר, הכספים כביכול הקטנים האלה, הם עושים את ההבדל. זה מה שעושה את ההבדל. אם היו מוותרים את הכספים קואליציוניים, סוגרים משרדים מיותרים, זה לא כסף קטן. היה אפשר לוותר או על חלק מהגזירות על הציבור, או להראות הרבה יותר טוב מול סוכנויות הדירוג, אולי, אולי אפילו למנוע את הורדת הדירוג הראשונה על ידי מודיס. ויש לזה משמעות אדירה בסכומי החוב שאנחנו הולכים לשלם עכשיו, ראינו את זה בהנפקה לפני שבועיים בלונדון. הפער בין, בין דירוג אחד לדירוג אחר, לאורך השנים זה מיליארדי דולרים. זה מחיר מאוד מאוד יקר. אז אולי באמת נגעת בזה, אבל אולי קצת תכניס אותנו למאחורי הקלעים, של התקציב הוא בעצם עוכב. אנחנו עכשיו, מאז ה-19 בפברואר, בעצם נמצאים בסוג של תקציב המשכי. עשו איזשהו קיצוץ רוחבי בגלל התיקון לחוק יסוד משק mm -hmm. המדינה, ובעצם כשאנחנו לא מאשרים את התקציב, אנחנו... משרדי ממשלה מפסידים כסף ומתקשים לתפקד. ועכשיו נגעת בזה, אמרת משהו עם, שגפני לא אישרו לו, או סמוטריץ', אבל אולי באמת תספר קצת יותר מה הייתה הסיבה לזה, מה, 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 היה, מה גרם לאירוע הזה. אז אני אתחיל מהתחלה, אושר תקציב במאי 2023, ל-2023-2024, בגלל המלחמה, אבל לא רק בגלל המלחמה, בגלל קריסת הכנסות המדינה כתוצאה מהפיכה המשפ... המשפטית, צריך תקציב חדש. Uh, הפער בין, בין התקציב המקורי לתקציב החדש הוא, הוא, הוא בערך 70 מיליארד שקל. אוקיי? Okay? אז uh, היה חוק, הגישו דוח הפרשים ותוכנית מאזנת, בסופו של דבר הממשלה התחייבה לאשר את התקציב עד 19 בפברואר. מכיוון שמדובר בתקציב לא, לא לגמרי חדש, אז הכנסת לא מתפזרת. אבל הסנקציה שהיא בעצם לא, לא בדיוק סנקציה לממשלה, אלא סנקציה על הציבור זה הקיצוץ הרוחבי של 67 מיליארד שקלים באופן יחסי לתקופה עד אישור התקציב. זה בעצם אומר שמשרדי הממשלה הפעילות שלהם משובשת. אי אפשר להתחיל פרויקטים חדשים, אנחנו כאילו לא, לא מרגישים את זה ביום יום, כן? אבל בסוף אנשים מקבלים פחות שירותים ממשרדי הממשלה ולאורך הזמן זה מאוד מאוד... מור... או מורגש כי זה משפיע על כל מיני תחומי החיים. מה שקרה בשבוע האחרון, שבעצם מכיוון שלא הצליחו להסתדר עם 590 מיליון שקל הכספים הקואליציוניים לחינוך החרדי הפרטי, לשתי הרשתות הפרטיות של מעיין החינוך של ש"ס והחינוך העצמאי של יהדות התורה, היה מישהו שנעלב. במקרה הזה היה יושב ראש ועדת הכספים, דמות מאוד בחירה במערכת הכלכלית והוא החליט uh, לשתק את פעילות ועדת הכספים בימים האחרונים לפני אישור התקציב. הממשלה uh, כשהיא בנתה את התוכנית המאזנת, התוכנית המאזנת כתוצאה מכל מה שקורה מהוצאות הח החריגות היא מתפרסת על פני כמה שנים? 2024, 2025, 2025. 26. וחשוב מאוד לאשר אותה, לא בהכרח בהקשר לתקציב לש... לשנה הזאת, אלא לשנים הבאות, ו... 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 וזה הפנים שלנו מול סוכנויות הדירוג, ואנחנו מחכים לדוח של פיץ', ולדוח של S&P, ולחוות דעת של הקרן המטבע העולמית. בסוף זה, יש לזה הרבה 400... מאוד, הרבה מאוד משמעויות. וגפני לא אישר את ה-6.6 מיליארד שקלים, הלך הביתה. <laughs> אז, אז התקציב, קודם כל, קודם כל תקציב 24, הוא לא בדיוק מאוזן עכשיו, כי צריך לעשות עוד קיצוץ רוחבי לפחות על 400 מיליון שקלים כדי לקצץ בהוצאות כחסרים הכנסות. ובעיקר עכשיו אנחנו מזמינים את סוכנויות הדירוג. בבקשה, אתם יכולים עכשיו להמשיך לדרדר לנו את הדירוג. עכשיו, אני רוצה ש... שנבין מה המשמעות של זה. השנה אנחנו נשלם על החזר חובות 208 מיליארד. שקל. אני הרבה פעמים... לשנה פ... אחת. לשנה אחת. אנחנו... אני הרבה פעמים, אני נפגש עם אנשים, אני שואל, מה הסעיף הכי גבוה בתקציב? אז אומרים לי, תקציב הביטחון כמובן, היום, כן, ומקודם, תקציב החינוך. לא. הסעיף הכי, הכי גדול ובופר, זה הגזר חובות, 160 מיליארד שקל על, על חשבון הקרן, ו-48 מיליארד שקל על חשבון הריבית. השנה... אנחנו נשלם יותר 4 מיליארד שקלים לעומת 2023. בשנה הבאה נשלם לפחות 7 מיליארד שקלים יותר, 2026 לפחות 10 מיליארד שקלים יותר, הכל על חשבון השירותים שאנחנו מקבלים, זה אומר שהממשלה היום בהתנהלות המופקרת שלה, ממש התנהלות מופקרת, היא משעבדת את העתיד אפילו לא שלנו, של הילדים שלנו, של הנכדים שלנו, בסוף יישאר לנו פחות כסף לדברים האמיתיים, לחינוך לבריאות, לרווחה, לעסקים הקטנים, להייטק, לא יהיה לנו כסף, הכל ילך להחזר חובות. זה המשמעות של הדבר הזה. על זה, על זה אני, אני זוהה. כל המשחקים האלה, על החינוך החרדי הפרטי, שזה באמת זה שיעוריה נפרדת, כן? אבל ההתנהלות המופקרת הזאת, התגובות, אתה זוכר את התגובה של ראש הממשלה, שזה לא קשור לכלכלה, וסמוטריץ' בכלל אמר שזה חמישה-שישה. הכלכלנים בניו יורק, אמר שבכלל זה היה בלונדון, כן, אבל כבר מי בודק את זה? אם שר האוצר היה מבין על מה הוא מדבר, הוא היה מתחבא במשרד. הבעיה שהוא לא מבין. אני חושב שזה דרמטי, העובדה הזאת. בעצם חצי, או קרוב מאוד לחצי מתקציב המדינה, מהכסף שמשמש אותנו, האזרחים, עבור כל השירותים שלנו, ביטחון, חינוך, רווחה, בריאות, הכל, בעצם מתבזבז, מתבזבז בזה שהוא משמש להחזר חובות, ואנחנו עוד מחזירים חובות עוד מקום המדינה. נכון. זאת אומרת, זה מה שאנחנו עוד מושכים איתנו, והילדים שלנו והנכדים שלנו ימשכו איתם. זה כסף שהוא פשוט, אה, אנחנו מפסידים אותו. אבל זה... תראה, אל... אני... אל... צריך להגיד... <עד> ביושר אנחנו במלחמה, המלחמה עולה המון כסף ואנחנו צריכים לספק את כל הצרכים של מערכת הביטחון והמפונים, אנחנו צריכים לעשות את זה ואנחנו צריכים להגדיל את החוב, להגדיל את הגירעון, אנחנו יכולים לעשות את זה כי התחלנו את איתור עכשיו מיחס חוב תוצר של 60 אחוז אז נעלה ל 64 63 אפילו על 68 לא נקרוס, אפשר לחיות עם זה אבל גם, דווקא בתקופה הזאת אנחנו חייבים לנהל מדיניות פיסקלית אחריית כדי להקטין את ההוצאות שלנו. אפשר להקטין אותה. אנחנו עשינו גיוס, הנפקה של אגרות החוף הדולריות בלונדון לפני שבועיים. Mm -hmm. uh, ושר האוצר התרברב, mm -hmm. שהביקוש היה אדיר, וזו הוכחה לאמון המשקיעים. שילמנו ריביות מטורפות. עכשיו, למה אני, אני אומר את זה? כי ממש לפני כמה ימים ממשלת פולין עשתה הנפקה גם בלונדון, גם על שמונה מיליארד שקלים. עם אותו דירוג A2 אחרי, אחרי הורדה של מולדו, אנחנו היום עם פולין באותו דירוג, אבל בריביות אחרות, כלומר השוק מתמחר היום אותנו ברמה של צ'ילה, ברמה חלילה של מלזיה, ברמה של באמת אגח זבל, אנחנו בדרך לשם, ומעבר לפגיעה התדמיתית, יש לזה בסוף המשמעות, כי העסקים שלנו עובדים, עובדים, עובדים בחו"ל ומסתכלים עלינו והכל בסוף. זה עולה לנו כסף, המון המון כסף, מיליארדי דולרים כל שנה. אתה יודע, האתגר הכי גדול גם שלנו בתנועה עצמה, בעבודה שלי לצורך העניין, כשאני מנסה להסביר משהו, לתרגם משהו, תראו, אנחנו מפסידים ואנחנו לא מרוויחים ויש פה איזושהי בעיה, מאוד מאוד קשה לתרגם את זה לאנשים שיחושו את זה, כי אתה בעצם בא ואומר להם, תקשיבו, אתם נפגעים מזה שהיה יכול להיות פה בעצם יותר טוב. את, אתם לא מבינים את זה, אתם לא מרגישים את זה, אבל היה יכול להיות יותר טוב. מה שאתם רואים עכשיו, זה, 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 זה מציאות אה, שקשה מאוד להשוות אותה. יש לך איזושהי דרך אולי לחשוב, איך אפשר יותר לתרגם את זה לציבור, כדי שהם יבינו מה באמת המשמעויות, איפ, איפה זה פוגע בהם, כי אחרת הם אומרים, זה לא... בסדר, אוקיי, נו, אז ירד הדירוג. Okay, אוקיי, את, אתם זורקים במספרים 200 okay, מיליארד, okay. uh, בסדר, אז מה, אבל אני לא הולך לסופר, אין לי את האוטובוס שלי. אז אתה אומר, יכול להיות קו אוטובוס הרבה יותר יעיל, היו יכולים להיות יותר קווי אוטובוס. יותר, יותר, אוטובוסים, יותר, נהג, יותר, יותר אוטובוס, אוטובוסים, יותר נהגים. זה היה יכול להיות, אבל הוא אומר, אוקיי, אני רגיל, יש לך איזה... אני אתן לך דוגמה, דווקא דיברתי עם ההורים בחוג שחייה של הבנות שלי, ב, הבריאות. קיבלנו לא מזמן מכתב שאנחנו צריכים להוסיף עוד, עוד 650 שקל עד סוף שנה, בנוסף לתשלומים שאנחנו משלמים, ובנוסף לזה, עכשיו בכל התחרות, כל קפיצה למים שהייתה בחינם, עכשיו זה 15 שקל. <laughs> למה? כי, כי היה תקציב, כי היה קיצוץ בתקציב של משרד התרבות והספורט, אז, אז זה לא... מס הכנסה שעלה, כן? וזה לא מע"מ, למרות שגם מע"מ עולה, וזה לא עלייה במס בריאות. אבל בסוף, עכשיו, עד סוף שנה, כל הורה, שיש גם הרבה מאוד מילואימניקים במודיעין מקבלים בריאות, על החוג הזה יוצא מהכיס עוד אלף שקל, עוד אלף שקל מס על השטויות של הממשלה. אם אנחנו עכשיו מקצצים במערכת הבריאות, כן? בעזרה פסיכולוגית לצורך העניין. אז במקום לקבל פסיכולוג אחרי חודשיים, נקבל אותו עוד שמונה חודשים. ואף אחד לא יחכה שמונה חודשים. הוא ייקח את זה בפרטי, הוא ישלם עוד 300, 400, 500 אלף שקל בסוף. זה עולה לנו כסף, יישאר לנו, נשאר לנו כבר היום פחות כסף לצריכה. זה משפיע לרמת החיים, אנחנו גם, זה קצת יותר מורכב להסביר, אבל בתקציב הצמיחה הצפויה במשק השנה היא בסביבות בין אחוז לאחוז נקודה ארבע, האוכלוסייה עולה אצלנו בשני אחוז. זה אומר שאם הצמיחה היא פחות משתיים וחצי שלושה אחוז, רמת החיים יורדת. זה המשמעות של הדבר הזה. זה, זה בסוף, זה פוגע לנו בכיס, בדברים הכ, הכי בסיסיים. הפגיעה בחינוך הממלכתי, פחות שיעורים בבית ספר, יותר שיעורים פרטיים. נצטרך להוציא עוד אלפי שקלים בשנה ונוציא אותם, כי הילדים שלנו הם חשובים לנו, אבל בסוף זה פוגע לאזרח בכיס. 아, אתה מרגיש אבל שאנשים מבינים את זה? הם, הם, הם מבינים שהכלכלה היא נפגעת בגלל המעשים של הממשלה, או שהם רק יכולים להאשים את הממשלה, אבל הם לא מבינים את משמעויות עליהם. זו שאלה טובה. לא תמיד זה קורה, בטח לא עכשיו, לצערי, לאור, לאור הנסיבות כשהפוקוס הציבורי אולי נמצא בדברים אחרים. אבל אני מאוד מאמין שבסופו של דבר זה משפיע uh, כי, כי לתמריצים הכלכליים ש, שהממשלה מעניקה או לא מעניקה יש משמעות, יש הרבה מאוד זוכי פרס נובל שקיבלו על זה, על זה, על זה פרסים, ההתנהגות שלנו מושפעת מהתמריצים הכלכליים ש, ש, שיש לנו. אני מאוד מקווה ש, ש, שגם דפוסי ההצבעה יושפעו. אני, אני מרגיש, כלומר, אני מניח שאצלך אתה תרגיש הרבה תסכול כי בסוף אתה מגיע לוועדות האלה, אתה מרכז האופוזיציה בוועדת הכספים, אתה רואה את זה פייס טו פייס בכל רגע נתון. ויכולת ההשפעה שלך היא לא מאוד גבוהה. נתת מקודם את הסיפור עם גפני שנעלב, או סמוטריץ' שפשוט מתעקש על משהו, וזהו, ומה אפשר לעשות? אז השאלה היא אם אתה לא מרגיש קצת uh, מתוסכל, אולי מה... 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 תפקיד שלך בעצם. או שאולי אתה חושב שכן, יש משהו לאופוזיציה לעשות גם אם אין לכם את הקולות. אז זה ככה, קודם כל, ברור לגמרי ש... שזה מתסכל, הייתי גם מרכז הקואליציה בממשלה הקודמת, אבל אני זוכר באישור התקציב שלנו, הרבה פעמים מאשמים אותנו שאנחנו אופוזיציה לא מספיק לוחמת, למרות שאני, לא יודע, אני כאורח חשבון קפצתי על שולחנות, אני לא בטוח שאפשר להאשים אותי שאני לא לוחם, אבל אני זוכר באישור התקציב שלנו, כשזה היה 61-59, היו 770 הצבעות. וכל הצבעה הייתה לקשקש, והיה מאבק, ו... ו... ומירי רגב קפצה, ו... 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 והיה הרבה, הרבה מאוד רעש, ובסוף אמילי מואטי נרדמה לרגע, ו... ו... והם קיבלו עוד תשע שעות לפיליבסטר, היו הרבה מאוד התרגשויות, היה מתח. פה אתה יושב, 64-56, שזה במקרה הטוב. אין, אין, לך, אין לך סיכוי, אין לך סיכוי לנצח, אתה, אתה לוחץ. 700 פעמים על, על, על כפתור, ואתה מפסיד 700 פעמים, אז זה כן מתסכל. אני לא יכול להגיד ש, שלגמרי אין לי השפעה, כי, כי תיאמר לזכותו של גפני, יש דברים שפחות חשובים לו לא, אולי, כי, כי זה לא החינוך עצמאי, הוא מקשיב לי, כי יש לי מעבר למרכז האופוזיציה, יש לי גם ניסיון מקצועי. אז, אז במיסוי של הבנקים ובפיצויים לעסקים, אני... מצליח להשפיע לא רע, אפילו קיבלתי לא מזמן מחמאה מהכתב הפוליטי של, שמקורב למחנה השני, הוא אמר לי שהוא לא זוכר אופוזיציה כל כך משפיעה בוועדת הכספים. אז, אז בוועדה אני מצליח להשפיע. מעבר לזה, זה ברור שאנחנו ב, בסיטואציה היום, גם היום מאוד מורכבת, כי צריך גם לזכור שהקואליציה היום היא לא 64 וארבעי, שבעים ושישה חברי כנסת יחד עם המחנה הממלכתי, שבאמת אין לי מושג מה הם עושים בממשלה. אבל אני, קודם כל אני מאמין בעם הזה, אני מאמין בעתיד המדינה הזאת, ואני מצדד לאורך כל התקופה בתיאוריה של הניצחונות הקטנים. אז הצלחנו לעצור את ההפיכה המשפטית, כמעט, ב-99 אחוז, אנחנו גם ננצח במלחמה הזאת, וגם השנה נחליף את הממשלה הזאת, ונקים הממשלה של האחרים. אני רק, אז בעצם אסכם את העמדה שהצגת פה לגבי הכספים הקואליציוניים. אז אתה אומר כספים קואליציוניים זה דבר רע? אם כספים, חלק מהכספים הקואליציוניים האלה הם חשובים למשק, הם צריכים בכלל להיכנס לבסיס התקציב? לא צריך להיות בכלל כספים קואליציוניים. אז האם כש, כמו שאמרת, אתה מקווה שתחזרו לשלטון, אם תחזרו לשלטון לא יהיו יותר כספים קואליציוניים? אז אני חושב שיומרני מדי להבטיח משהו, כי יש עמדות שונות במפלגות שונות בנושא הזה. אני יכול להבטיח, כי אני שוב, אני מכיר את העמדה של לפיד. ואני כדמות כלכלית בכירה היום ביש עתיד, העמדה שלי היא ברורה, ככל שזה תלוי ביש עתיד, בממשלה שאנחנו נהיה חלק מרכזי, תלוי ממנה כפי שאני מקווה שיקרה, לא יהיו כספים קבוציוניים, אנחנו נעשה הכל כדי שזה יקרה. בעזרת השם. בעזרת השם. אז תודה רבה לך חבר הכנסת ולדימיר בליאק, ותודה שהתארחת בתוכנית הראשונה שלנו. תודה רבה.